אבל אני אמרתי קשה לי, אבל באמהרית הערבי יש לי סיפור. אני קשה לי. אני לבדבר, לא טוב. אתה מצלם, נכון? לא, מה פתאום? אני מצטער. למה? אתיופי חכמים. חזקים, טובים. למה פה לא טוב? מה עוזרים סיגרה? מה עוזרים בירה? באתיופיה לא שותים? לא שותים! אסור! תבדוק בתורה שלנו. אבל לא שותים שם? אפילו הבוחרה בלי כלום ככה, המקשלה ככה, כמו פולים. אסור ככה. לא נסתכל אפילו הרג שלה. מה זה? זה חרה כולם מדברים. נכון? יום צלם. עשו טוב. שבת שלום, חג שמח. גוף שלו סיגרות, שיבוא לעלון. זה כל זה ממנו.